כאשר יש מצב שהילדים מתחילים להתחבר עם ילדים לא טובים, יש שתי עצות שזה מה שאנחנו יכולים לעשות. דבר אחד זה, כמובן, שזה הכי חשוב, וזה עוד לפני שהם מתחילים להתרוע, קודם כל תפילה. אנחנו היום צריכים להתפלל על הילדים שלנו כל יום. כל יום להזכיר את הילדים, לבקש שהקדוש ברוך הוא ישמור על הילדים שלנו. היום כולנו יודעים עד כמה הכל פרוץ, והיצר הרע משתולל בכל כיוון שרק אפשר. אז לכן, כדי להקדים לעזור להם בהתמודדויות שעתידים להתמודד או שהם כבר מתמודדים, דבר ראשון זה כל יום להזכיר את הילדים בתפילה. דבר שני, להשתדל לדבר עם הילדים לא בהקפדות, לדבר איתם באהבה, לתת להם חום, שירגישו שבאמת הם חשובים לנו ואכפת לנו מהם, ולדבר איתם כל אחד לפי היכולת, לפי המציאות, לנסות לדבר עם הילדים ולהסביר להם את גודל הסכנות של העולם הזה, ושזה לא פשוט, שקצת מתחילים להידרדר, אדם יכול להיכנס חס ושלום למסלול של הרבה שנים שהוא יסתובב במעגלים האלה. וכלפי עצמנו, כל אחד מההורים כלפי עצמו, לדעת לקבל את ההנהגה שהקדוש ברוך הוא מנהיג את הדור שלנו בתוהו ובוהו נוראי, בניסיונות עצומים שהרבה צדיקים אומרים שעוד לא היו מימות עולם, לקבל את זה ולדעת זה חלק מהמציאות שאנחנו צריכים להתמודד איתה. יירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.